שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו ערוץ טוב, אני מקווה שתהנו. שימו לב, הודעה חשובה. אנחנו נהיה כאן ביום הבחירות, בערב הבחירות, כלומר בערב של יום הבחירות, בשידור חי שבערוץ היוטיוב שלנו ערוץ טוב, עם פרשנויות רבות ואוסף אורחים שלנו שאנחנו נכניס לתוך השידור שלנו וגם מנחים רבים, אהיה אני וגם תהיה איתי יחד בגברת אורנה ישר, ובסוף בסוף בסוף אנחנו גם נענה לשאלות שלכם בצ'אט, אז אנא הצטרפו אלינו. שעת ההתחלה, 20:00, 20:30, 20:30. תודה רבה לכם, ועכשיו אנחנו לאורח הראשון שלנו, הפרופסור ארז בן יוסף, שלום לך. שלום וברכה. קראנו, רבים מאיתנו קראו, ובעיניי זה הלם גדול מאוד, שעקב תגליות שבעבודת מחקר ודוקטורט, שאתה המנחה, אחד המנחים שלו, של העבודה הזו, בעצם גיליתם הייתי אומר, מכשיר הקלטה היסטורי גדול וענק שטמון במעמקי האדמה, שמקליט אירועים שונים ומשונים. אנא אסבר מה זה, ואחר כך נראה מה גיליתם, איזה הוכחות לגבי אירועים מסוימים שמתוארים בתנ"ך. בבקשה. בדיוק, אתה מתכוון לשדה המגנטי. השדה המגנטי של כדור הארץ, זה תופעה שכולנו מכירים מהמצפן, שמנווטים איתו ועוד דברים. אבל זה בעצם, זה כוח מאוד חשוב, הוא שומר על כדור הארץ מפני קרינה קוסמית, והוא משתנה כל הזמן, העוצמה שלו משתנה כל כמה שנים, וגם הכיוון משתנה. אחת לכמה מאות אלפי שנים הכיוון מתהפך לגמרי, אבל גם בתקופות ארכיאולוגיות, היסטוריות, יש כל הזמן שינויים שמוקלטים בחומרים ארכיאולוגיים, וגם בחומרים גיאולוגיים. בעצם חומרים שעברו חימום בעבר, ברגע שמתקררים, יש בתוכם חלקיקים קטנים שמשמרים את הזיכרון של השדה המגנטי שהיה בזמן שהם התקררו. למשל, לבה בהרי געש, או כמו שאתם רואים בתמונות, זה לבני בוץ שרופות מאתרים ארכיאולוגיים, בדיקות ששרפו אותן, לפעמים על יושביהן, במאורעות של מלחמות בתקופת התנ"ך. אז כל אירוע כזה של חימום גורם לחומר עצמו להקליט את השדה המגנטי שהיה בתקופה שבה החומר חומם והתקרר, וזה כלי מאוד חזק לתיארוך, להבנה של התהליכים שקרו בעבר ולכרונולוגיה, מתי הדברים התרחשו, וזה בעצם הלב של המחקר הזה שהוביל יואב וקנין, אבל מקבוצת מחקר גדולה של גיאופיזיקאים, ארכיאולוגים, חוקרי מקרא, היסטוריונים, שמעורבים בפרויקט הזה שהתפרסם שבוע שעבר. שמע, בעיניי זה פנטסטי, כי מה שאתה אומר, אם הבנתי נכונה, נניח שהבנתי, בואו נאמר ככה, אני בחוץ, אם הבנתי נכונה, אתם מגיעים לאיזו שכבה ארכיאולוגית, שם אתם מוצאים שכבה שרופה, או אבן, או חומר, או לבה, לא משנה מה, אתם שולפים אותה ובוחנים את התיארוך של השריפה דרך השדה המגנטי. משהו כזה, אמרתי נכונה? כן, כן, קודם כל, החומר השרוף הזה, בעיקר באזור שלנו בנו ערים, כן, מגידו, חצור, ירושלים, ממסד של אבן, אבל על האבן בנו מלבני בוץ, וכששרפו את העיר באירוע של חורבן, הלבני בוץ האלו עברו חימום לטמפרטורות גבוהות, וכשהם התקררו הם הקליטו את השדה המגנטי שהיה בתקופה הזו. עכשיו, אנחנו במשך כבר מעל 20 שנה בונים את עקומת השינויים של השדה המגנטי של ארץ ישראל. מלפני בערך 7,000 שנה ועד ימינו אנחנו אוספים חומרים שאנחנו יודעים מהגיל שלהם ולומדים על השדה המגנטי שהיה בתקופה שבו החומרים האלו נוצרו, וככה יש לנו דאטאבייס, יש לנו בסיס נתונים שאנחנו יכולים להתייחס אליו כאתרים. בוא נגיד לצורך העניין, הגענו לעיר חרבה, לשכבת חורבן עם שריפה, אנחנו לא בטוחים ממתי החורבן הזה, האם זה שייך לחורבן למסע המצרי או האשורי, אתה יודע, היו כאן הרבה מסעות מלחמה, אז אנחנו לוקחים את החומר, בודקים מה היה השדה המגנטי בזמן שהעיר הזאת חרבה, ויכולים להגיע לשנה, יכולים להגיע לשנה מדויקת ממש ככה. במקרים כלומר, שיש לנו עוגנים היסטוריים לשנה ממש, נגיד 586, יש לנו את ירושלים. שנת החורבן הידועה. בדיוק. אז זה במחקר של כבר לפני שנתיים פרסמנו,
הלכנו לשרידים האלו, ושחזרנו את השדה המגנטי במדויק, שהיה בתשעה באב, ביום חורבן ירושלים. וואו. ועכשיו, עם המידע הזה, אנחנו הולכים לחורבנות אחרים, שהיו בתקופה הזו, בסביב ירושלים, טוב, נגיד, תכף. בתמנה המקראית, תכף, בית שמש. שנייה, פרופסור בן יוסף, שנייה, אני מיד אחזור איתך. אני רוצה רק לסכם את העניין הזה שוב, בצורה הפשטנית ביותר שיש. אם אביא אליך שתי אבנים שרופות שמצאתי באיזה תל כלשהו שאסור להוציא, אבל נניח שעברתי את העבירה האיומה הזאת, הבאתי אליך, אתה מסוגל להגיד לי, השריפה הזו משנה, האבן הזו מזה, והאבן הזו מתאריך אחר, וכך אפשר לאמת דברים. בעיניי, דמיוני מכל דמיון. ואמרת עוד משהו, ואני רוצה עוד משהו לחדד אטום, מצאתם בירושלים, בשכבת החפירה המשויכת לעידן חורבן בית המקדש 586 לפני הספירה, מצאתם אכן תאימות מוחלטת לתיארוך המקראי את שנת חורבן הבית. אכן כן? במקרה בירושלים השתמשנו בנתונים אחרים, לא היה ספק שאנחנו מדברים על 586. ירושלים בעצם שימשה כעוגן לתארך אתרים אחרים ולהראות איזה עוד ערים הבבלים החריבו או לא החריבו, ולמשל כאן התוצאה הייתה מאוד מעניינת. מסתבר שהבבלים לא החריבו את כל הערים ביהודה. בדרום, באזור בקעת באר שבע, היו ערים שעדיין עמדו גם אחרי 586, והתוצאות המגנטיות מראות שבעצם רק 10, 20, 30 שנה אחר כך הן חרבו על ידי האדומים שתקפו מדרום את יהודה החלשה. זה מסביר בין השאר את השנאה הגדולה כלפי האדומים במקרא, את נבואת עובדיה שמדבר על האדומים כאלו שבגדו בישראל, וזה מסביר מאוד עם התמונה הזאת. אלה היו האדומים, האדומים היו עלק, נקרא לזה חברים שלנו, של אז. בדיוק, הם היו ממלכה אחות, כן, עשיו ויעקב היו תאומים. אז רוב הזמן היה שלום בין הממלכות, אדום שכנה מדרום, אבל ברגע האמת, ביום חורבן ירושלים, האדומים עשו יד אחת עם הבבלים, הם החזיקו מעמד, ולא לא רק זאת, אלא אחרי שיהודה נחלשה כל כך, הם תקפו ערים שעדיין עמדו בדרום יהודה, ואת זה אנחנו רואים בתוצאות המגנטיות, התוצאות של אתר כמו מלחתה בנגב של ימינו, הן לא זהות ל-586, והן מראות תוצאות מובהקות של שדה מגנטי שהיה בערך 20 שנה אחר כך. והתצפית הזאת היא חד משמעית, והיא עוזרת לנו לסדר את הכרונולוגיה ולהבין את האירועים האלו, מי הבבלים, אבל כולל האשורים, הארמים, ועוד קודם לכן המסע המצרי של פרעה שישק. אז זה בעצם כלי חזק מאוד, שמשלים, אתם מכירים כמובן, כולם מכירים את פחמן 14, אבל כאן זה כלי שמוסיף הרבה אינפורמציה, במיוחד בתקופה שפחמן 14 הוא לא מאוד יעיל, כי יש בעיה של קיול בתקופה הזו, אז פחמן 14 זה פלוס מינוס 200 שנה כמעט, והשדה המגנטיקה נותן לנו תצפיות באיכות, ברזולוציה מאוד גבוהה, ותובנות יפהפיות שכולן כתובות במאמר, אז יש הרבה רשימה גדולה של תצפיות חדשות, שעוזרות לנו להבין את ההיסטוריה של ימי בית ראשון, וכל המסעות מלחמה שהיו פה, שהמקרא, התנ"ך מתאר רבים מהם, מסתבר שהתיאורים כמובן נכונים, אבל כאן אנחנו מבינים ממש ברזולוציה של איזה עיר האשורים תקפו, איזו עיר הארמים תקפו, למשל חזאל, מלך דמשק. אנחנו, המקרא מספר לנו רק על עיר אחת, בספר מלכים מסופר על חזאל, מלך דמשק, מלך ארם דמשק, שיורד וכובש את גת פלישתים. בעקבות המחקר המגנטי אנחנו יודעים שבדרך דרומה הוא החריב גם את תל רחוב ואת חורבת טבת בצפון הארץ באזור עמק בית שאן. אוקיי. ואנחנו מוסיפים עוד פרטים לתמונה הזו שהמקרא נותן לנו רק מבט שמה, מסוים מאוד. מאמירתך שאנחנו למדנו שהאדומים הם מחריבי, הייתי קורא לזה, יותר את הארץ, את מה שנשאר בארץ לאחר החורבן של הבבלים שהביאו עלינו אז. בדיוק. תגיד לי מה תגובתך למסקנה, נקרא לזה הפוליטית צבאית, אני בזהירות רבה ניגש לעניין הזה.
משנחלשו העבריים הישראלים, אנחנו היהודים, אז עוד לא קראו להם היהודים של אז, ונחלשו... יהודאים, אנחנו קוראים להם. איך אנחנו קוראים להם? היהודאים. היהודאים, מילה נהדרת, היהודאים, כן, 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 בסדר, להלן היהודאים, מי שנחלשו מאוד מאוד עקב חורבן ירושלים ושריפת בית המקדש וכל התיאור הזה, והפכנו להיות אז יישוב חלש ומדולדל, במילה כמו טרף, כמו דג חולה באקווריום, כמו חיה חולה בטבע, היא נטרפת. אז טרפו את העברים, את היהודאים של אז. אתה מקבל את התיאור הפלסטי הזה שלי? זה מה שהשדה המגנטי מספר לנו. זה בדיוק התיאור הנכון. יהודה הייתה חלשה, והשכנים שלכאורה היו חברים, ניצלו את זה ותקפו. לא רק, אנחנו יודעים, זאת אומרת, השדה המגנטי מאשש השערות שכבר העלו במחקר חוקרים בעבר, ולא רק זה שהם זינבו ביהודה והרסו ערים, שנותרו על טילן, גם האדומים עצמם פלשו למרחב הזה שיותר מאוחר יקרא אדומיה, ובעצם יהפכו חלק מיהודה לאזור נוכרי, ובעצם רק יוחנן הורקנוס גייר את האדומים האלו. עד הגיור שלהם שעתיד, עד הגיור שלהם שעתיד להביא לנו צדיק ידוע בשם הורדוס. אוקיי. בדיוק, כן, אתה מכיר את ההיסטוריה, אז הכל התחיל אז בשלהי ממלכת יהודה, והשדה המגנטי מראה לנו את זה ממש יפה, שהערים האלו של דרום יהודה לא חרבו בידי הבבלים, הן חרבו עשרות שנים מאוחר יותר, ולא בידי הבבלים, אלא בידי השכנים מדרום. זה תצפית, אנחנו, הקבוצה שלנו, זה קבוצת מחקר גדולה, אתה יודע, צריך הרבה ארכיאולוגים שישתפו פעולה וגיאופיזיקאים, זו מעבדה מאוד יקרה שנמצאת היום בארץ רק בירושלים, באוניברסיטה העברית, אז זה שילוב של הרבה כוחות, ואנחנו מקווים שהכלי הזה ימשיך וישרת את הארכיאולוגיה כדי ללמוד על העבר שלנו מדרכים חדשות, שהן מאוד... חדשות ואובייקטיביות ומספרות לנו תמונה מאוד מעניינת שלא היינו יכולים לדעת אחרת. זה פרויקט שנמשך כבר מעל 20 שנה, וככל שיש יותר נתונים, אנחנו הכלי יותר ויותר משוכלל, וזה הסיפור. תודה לך, ומי ייתן ותרבנה התגליות שאנחנו עוסקים במדע שרוף וארכיאולוגיה, פותחים את הספר, את ספר המקרא קוראים ורואים את ההלימה, נהדר בעיניי, נפלא בעיניי. אז תודה רבה לך, פרופסור ארז בן יוסף, ותמשיכו, תמשיכו במחקר הנפלא הזה. תודה, שלום ולהתראות. ביי ביי.